הייתי בגן שעשועים, מסתבר שגם שם צריך להשגיח. יש בזה משהו נורא נורא מתיש, אבל נורא חשוב. אתה צריך להיות שם 24 שעות. אני מורה לעשות עכשיו, אוקיי, הילדים האלה צריכים לחיות, אני גם צריכה לחיות, אתה מבין מה אני אומרת? מה, איזה פציעות אתה רואה בגן שעשועים? אנחנו יכולים להתקל בחתכים, חבלות בגפיים, לפעמים קצת שברים, כתוצאה מנפילה. הגענו לגן המשחקים, בבית, לא משנה איפה ברחוב, אבל הילד נפל. הדבר הראשון שאנחנו עושים זה צועקים אמבולנס, אמבולנס. לא יעזור, אנחנו צריכים להזיק אותו. אז או על ידי אפליקציית מדה שלי, רק שאם הוא ייתקע בטעות באירוע, הוא יכול ללחוץ, ועל ידי זה מערכת GPS, מדה מאתר אותך, אותו מוקד מבצעים, והוא גם יכול להנחות אותך מה לעשות. דבר השני הוא שאת לא באמת צריכה להסתובב עם תיק עזרה ראשונה עלייך כל הזמן. בואי נראה מה יש לך בתיק. בגדים, טטרה. מצוין. לוקחים את היד שנחתכה, אני אקח לדוגמה את הזרוע השמאלית. על נקודת הדימום אני מפעיל לחץ עם הטטרה של התינוק. ניתן ליפוף חזק, עוד סיבוב, וניצור קשר. פשוט וקל ביותר. עדיין הדימום לא עצר, אני אקח את היד שלי ואפעיל לחץ על הטטרה על הנקודת דימום. זה אמור להספיק. אותו הדבר גם ברגל, לא משנה איפה הפציעה. יש לך כן טיפ להגיד לי איך אני יודעת אם מדובר ב... מכה לא משמעותית או באמת שבר? בשברים קלים לרוב מדובר בנפיחות שתופיע אחרי כמה דקות. בשברים מעט יותר מורכבים אנחנו יכולים לראות שינויי צורה בגפה. בהנחה ויש לנו פגיעה בגפה, זאת אומרת אנחנו חושבים לשבר, לילד יש מגבלה בתנועה, בוא לא ננסה להזיז אותו. אבל לפעמים אומרת לו תנסה ללכת. הרעיון הוא שאם אנחנו רואים שיש מגבלה בתנועה, מינימום תנועה. הדבר הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות זה להרגיע וכמובן להזיק עזרה. עזרה okay. באמצעות אפליקציית מדה, או כמובן 101. אפשר לקחת קרח, לשים נקודתית על המקום, לקרר, מעבר לזה, שום דבר עד שנגיע.